שלום עורך דין אפי נווה. שלום רב. ישנו נושא קשה וכאוב שלא דיברנו עליו עד כה, התדמית הציבורית הרעה שיש לעורכי הדין. מה אתם מתכוונים לעשות בעניין? אכן נושא קשה וכאוב. כולנו יודעים ואין זה סוד שמצבנו תדמיתי בכי רע. היום זה לא כבוד גדול להיות עורך דין. כאשר אתה מציג את עצמך בציבור כעורך דין, התגובה היא גיחוך, בדיחות כאלה ואחרות, עורכי דין וכיוצא באלה. הלשכה בהנהגתה הנוכחית לא נאבקה בנושא הזה ולא טיפלה בו. התקציב השנתי של יחצנות, יחסי ציבור וכיוצא באלה הוא כ2 מיליון שקלים בשנה, ואני שואל את עצמי לאן הכסף הזה הלך. בוודאי הוא לא סייע לשיפור התדמית המקצועית שלנו. אנחנו אנשי חוק, אנשי שלטון החוק, למדנו שנים רבות כדי לקבל את ההשכלה וההסמכה המקצועית שלנו, ואני מתחייב שכאשר דורון ברזילי ואני ניבחר לראשות הלשכה וראשות המחוז בהתאמה, אנחנו נבצע קמפיין שיסביר לציבור בדיוק את הרלוונטיות שלנו, את החשיבות שלנו, את המעמד המקצועי והציבורי שלנו. אנחנו נחזיר עטרה ליושנה כפי שנאמר, נחזיר את הכבוד למקצוע, נחזיר את הלשכה לעורכי הדין. תודה רבה עורך דין נווה. אין במה.